אני רציתי לדבר על משהו קצר וחשוב מאוד מאוד בימים האלה. דבר ראשון, כשבאים לדבר על הימים האלה, צריך לדעת שכמו שיש לנו נקודות אנרגיה בכל מיני מקומות בגוף, אוזניים, ראש, ידיים, כפות רגליים, הנקודות האלה הרי ידוע שאם נוגעים בהם, מגיעים לכל מיני עולמות פנימיים, אפשר לעבוד על הכבד ועל הכליות ועל כל הדברים האלה. וכל הדברים האלה נמצאים במגע יד ונכנסים לעומק. בדיוק כמו שיש אותם בגוף, נקודות אנרגיה כאלה קטנות, יש אותם במקומות בעולם, כל מיני מקומות קדושים שנמצאים, ובכל מקום יש את האנרגיה שלו, ואת המקום שבו אפשר לקבל את זה, ואפשר לקבל את זה, וכל מקום יש לו את הייחודיות שלו בעניין. בדיוק ככה יש גם בזמן. יש נקודות בזמן שבהם מקבלים אנרגיה מסוימת. למקומות האלה בזמן קוראים מועדים, כי הם מיועדים למשהו מסוים שיורד באותו רגע. חנוכה, יש גבורה שיורדת, כוח מאוד גדול כזה, ורואים בהיסטוריה שבאותה תקופה קרו בכמה אירועים בהיסטוריה את אותם דברים שקשורים לאנרגיה של גבורה. גם ביום ירושלים רואים את זה. ואם אנחנו מסתכלים על יום כיפור, ומה קרה בו, ומה האנרגיה שבעצם יורדת ביום הזה, ולא רק לדעת מה האנרגיה, לדעת גם איך לספוג אותה אלינו, איך לקבל אותה אלינו, איך למלא בתוכנו את כל המקומות האלה שמתמלאים מאותה אנרגיה. אז צריך לדעת גם מה האור שיורד וגם מה הכלי. כי אם נדע רק מה האור, תגיד יורד גשם, אני רוצה לקבל את הגשם, אני חייבת כלי. אבל אם אני אבוא עם פטיש, אז אני לא יכול לקבל אותו. אולי כמה טיפות יישארו לי ככה בקצה. בעצם יוצא מצב שאני צריכה לדעת גם מה האור של אותו יום, וגם מה הכלים לקבל אותו. האור של יום כיפור זה היום באמת של הסליחה ושל הטהרה ושל ההתנקות ושל כל להוריד מעלינו את כל זה, כמו האוכל שיורד וכמו הבגדים הלבנים וכמו השמימיות שאנחנו נמצאים בה ביום הזה, זה בעצם הורדה של כל הדבר הזה וקבלה של איזה טוהר חדש של נקיות. אבל איך אני יכולה לקבל את כולו אליי? באמת בהקשר הזה אומרים לנו שיש ממש אמירה גדולה על יום כיפור, ידועה, שכתוב שעצם היום מחפר. אומרים, עצם היום מחפר, מספיק שתישן כל היום, כבר עבר, ירד ממך משהו, כלומר יש משהו באנרגיה של היום הזה שנכנסת עוד בלי שתעשה כלום, חלקית. משהו קודם כל נכנס מחפר. ובכל זאת אומרים לך שיום כיפור מחפר על עבירות שבין אדם למקום, כלומר בין הקשר שלי אל האלוהים, ועל העבירות שבין אדם לחברו, או על העבירות שיש לי עם הסביבה, ועוד מעט נראה עד כמה זה חשוב להבין מה זה, שם לא. שם אתה צריך להכין את הכלים שלך, אם אתה רוצה שכל השפע ייכנס אליך, ולא חלקית. אז איך עושים את זה קודם כל? איך עושים את זה? איך אנחנו מצליחים את החלק שלנו לעשות כמו שצריך, כדי שכל השפע הזה ייכנס, ומשהו יזרום בנו לגמרי? אז כדי להבין את זה, צריך להבין שאנחנו מחולקים לשני חלקים גדולים. האני שלי והעצמי שלי. האני שלי זה, אפשר להסביר את זה דרך היד, היד שלי זה גם חלק מהאני שלי, ובתוכה יש עצם שלא רואים, אבל כולם יודעים שהיא שם, והיא עוד יותר עצמית לי. היא ממש פנימית ושלי, גם אחרי שהאני כבר לא כל כך יהיה בעולם הזה, העצמיות הזאת תישאר. אותו דבר, המקום הפנימי שהוא הנשמה, שהוא החלק הרוחני שלי, שהוא נשאר בפנים גם כשהגוף כבר לא, גם האני שלי כבר יורד בנכסיו. בעצם מה קורה? האני והעצמי האלה, הם חייבים לדעת לדבר אחד עם השני. האני שלי זה המקום שמסתכל החוצה, מקבל דברים, מבין מהסביבה, מתקשר עכשיו עם האני שלכם. הפנימי שלי, העצמיות שלי, היא בעצם המקום שמתקשר עם המון עולמות אינסופיים בזה הרגע. אם אני מחוברת, אני יכולה לשמוע. האינטואיציה מתחזקת, ההבנות, מה נכון לי, מה לא מתאים לי, מה כן מתאים לי, ההתלבטויות מצטמצמות לכמעט משהו אפסי, כשאני והעצמי שלי מחוברים ומדברים אחד עם השני. ואז מה קורה ביום הזה? כל הדרך, מהאלוקות והאינסוף, עד לעצמיות הפנימית, היום הזה עושה את שלו. הקדוש ברוך הוא מצידו, עליי, כל כך אני אוהב אתכם, מבחינתי כל מה שהיה היה, מחוק, אין יותר, נגמר. אבל האם אתם סולחים לעצמכם? האם אתם בתוך הפנים שלכם יכולים לנקות את כל המקומות כדי להיות מלאים במקום לשפע?
או שיש המון המון נקודות כאלה שיושבות ו כל מיני נטירות ושמירות שיש לי על ההוא ועל ההיא ועל עצמי, שאני כזאתי וכזאתי וכזאתי ולמה אני ככה ואיך עשיתי ככה. כל המקומות האלה זה מקומות שבעצם מפריעים לשפע הזה להיכנס. אני עוצרת אותם אם אני לא משחררת אותם. וכדי להסביר טיפה על, אם אומרים, אוקיי, עצם המחפר, ואם אני אסלח לעצמי אז סבבה, הכל טוב, ואני אסלח לכולם, ואיזה יופי, אז מה בעצם כל העינויים האלה? למה אי אפשר פלאפון? למה אי אפשר מחשב? מה קרה? למה האור? למה הרכב? למה לא אוכלים? למה לא שותים? למה לא מתקלחים? למה לא נועלים נעלי אור? למה כל הדברים האלה? מה הקטע? מה העניין? וכדי להבין את זה טיפה, אמרתי, אני אספר איזה סיפור קצר, והוא יסביר כמה דברים. סיפור אמיתי אגב. זה סיפור על מישהי שהכרתי אותה כשהיא כבר הייתה גדולה, אבל היא סיפרה שכשהיא הייתה קטנה, ההורים שלה, הם בעצם היו באיזה בית, חיו בבית שהכל בו מותר, הכל אפשר. לא אמרו להם מתי לישון, אמיתי, לא אמרו להם מתי לזה, תלכי לבית ספר, לא תלכי לבית ספר, כן תאכלי, לא תאכלי, שום דבר לא נורא. כלום נורא, תלכי, זה נכון, זה טוב ללכת, זה טוב לישון, כדאי שתאכלי. לא, לא, סבבה, לא נורא. והיא ככה חייתה, לא אמרו לה מתי לחזור, היא אומרת תמיד שהיו הורים, אז מתי צריכה לחזור, בל"ג בעומר וזה, אז היא אומרת, מתי שכולם חוזרים, אני אחזור, ככה אמרו לי. הכל קליל, הכל בכזה. כל החברות קינאו בה שהיא ככה וזה. והיא הייתה מקנאת כשהייתה שומעת אנשים מדברים על עונשים. זה היה מוזר, אבל זה אמיתי. חברה שלה פעם אמרה לה שהיא לא יכולה לבוא אליה כי יש לה עונש, בגלל שהיא אתמול הייתה צריכה לחזור בשבע, ועכשיו היא חזרה בשמונה וחצי, והיא לא יכולה, אין מה לעשות, היא לא יכולה לבוא אליה, יש לה עונש. אז היא אמרה לה, יו, איך עשית את זה, איך עשית את זה? אז היא אמרה לה, לא, פשוט לא באתי בזמן. היא אמרה, אבל לי אין זמן לא לבוא בו. אין לי. אז היא ניסתה נורא נורא, כל פעם שהייתה עושה משהו להגיד לא בסדר, אז היו אומרים לה שזה לא בסדר, לא מתנהגים ככה, אבל שום דבר מעבר לזה. לא הייתה לה דרך לשלם או לחפר על מה שהיא עשתה. אז הכל מה קרה, הכל נשאר. אני יודעת שאני לא בסדר, אני יודעת שלא התנהגתי יפה, אני יודעת שלא עשיתי נכון, וכל זה נשאר. אין איך כאילו לשחרר, איך להוציא. זה מצחיק, זה הפוך על הפוך, אבל הדין, דיברו על דין, הדין שהיה חסר לא נתן מקום לפרק את האנרגיה הזאת, ואפילו לא היה מקום להתמרד, ולא היה מקום, כלום, לא היה דין, לא היה גבול, לא היה אפשר להתמודד מול משהו, הכל היה אפשרי, זה נשמע הכי מדהים בעולם. אבל בפועל מה שקרה זה שהיא כל כך חיפשה גבול, שיום אחד היא בכוונה התחצפה בצורה, לא יודעת, ממש ממש, כאילו עד כמה שהיא יכלה לדמיין שאולי זה יזיז משהו, ואז אבא שלה עשה איזה פרצוף כזה של זה לא יפה להתנהג ככה כזה. ואז היא אמרה לו, אתה רואה? אתה רואה? אני פשוט, אני ילדה ממש לא טובה. אני ילדה נוראית, מגיע לי עונש. מגיע לי עונש. והוא מסתכל עליה מאיפה זה בא כאילו. והוא אומר, לא, פשוט צריכה לדעת שלא עושים ככה. וזהו, ואל תעשי ככה יותר. היא התחילה לפקוט, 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 לפקוט. ואז היא הלכה, סגרה את עצמו בשירותים, בחושך, ובכתה, בכתה, בכתה. היא אומרת, בכיתי איזה שעה. בכיתי על זה שעשיתי את זה, והזכרתי את זה, ואמרתי את זה. היא אומרת, בדיעבד, יכול להיות שזה היה 10 דקות. אבל זה היה נראה לה שעה, והיא הייתה כולה בתוך זה. ואחרי הדבר הזה, היא אומרת, יצאתי, נקייה, שילמתי, שהוצאתי. זהו, שחררתי, הגיע לי העונש הזה, שילמתי אותו. עשיתי מה שאתה, אין מה לעשות, עשיתי לא בסדר. לפחות עבר, עבר, עברתי את זה ככה, זה גדל. והיא הרגישה עם זה מעולה. ומאז, כשהיא גדלה, היא הבינה עד כמה הגבול נתן לה שחרור, שזה הפוך על הפוך. אומרים, כשאין מעקה, אז אני לא יכולה לרוץ, אני צריכה כל הזמן ללכת ליד, כי אולי אני אפול. כשיש מעקה, אני יכולה לרוץ חופשי. זה קצת הזוי, אבל ככה זה עובד בעולם. לפעמים לא מרגישים את זה ככה, אבל ככה זה עובד. עכשיו, כשמסתכלים על יום כיפור, בעצם בא הקדוש ברוך הוא ואומר, הרי אני מצידי את שלי, עשיתי, אני כולי איתכם, אין לי שום בעיה איתכם, אתם אחלה. אתם רוצים גם להרגיש נקיים, אז בואו נעשה דיל. אל תתקלחו, אל תדברו בטלפון, אל תלכו עם נעלי אור, אל תעשו את זה, אל תעשו את זה, תטענו קצת, איסורים בחפרים, איסורים במרקים, קצת. והמקום הזה, וכולם מרגישים אחרי שלא אוכלים יום שלם, איזה קצת שילמתי. נתתי מדמי, נתתי מחלבי, מה? לא אכלתי היום. זה נותן לנו את המקום להרגיש נקיים. לנו את המקום להרגיש נקיים.
וכשחושבים על זה ככה, מבינים את זה ככה, מבינים את גודל האהבה. אומרים, לא, היו ימים טובים לישראל כטו באב וכיום הכיפורים. אומרים, מה, כזה יום טוב זה? כן, כזה יום טוב זה. ומה בעצם בא המקום הזה של הסליחה להגיד? הסליחה היא בעצם מכילה. נכון, יש סליחה ומכילה. מה זה מכילה? מכילה. כמו דרך קטנה. במקומות שאין לי בהם דרך, אם יש מישהו שאין לי אליו דרך, קרה בינינו משהו שאין דרך, אין. אני לא יכולה לסלוח לו, אני לא יכולה לדבר איתו, אני לא יכולה לראות אותו, הוא בא, אני עוברת לצד השני. אני מבקשת מכילה, אני מבקשת דרך. עכשיו, כשיש לנו את המקום הזה, את הזמנים האלה של 10 הימים האלה, בעצם צריך לעשות 4 דברים. זה הכי מעשי שבעולם. יש את המקום של לסלוח ביני לבין האחר, לבקש סליחה. אם אי אפשר ממש לבקש אותה, לכתוב אותה. אי אפשר ממש לכתוב לו אותה, לכתוב לי אותה, העיקר להוציא. או לדמיין אותו מולי ולדבר את כל מה שיש לי. זה אחד. 2, זה ביני לבין הקדוש ברוך הוא, ביני לבין השם. פשוט להגיד את כל מה שיש לי. אם אני מתעצבנת, הרי סך הכל הכל ממנו, אז כאילו אם זה היה ככה והיא עשתה לי ככה, בעצם מי עשה את זה? אם אני עדיין לא במצב שרציתי להיות בו בגיל הזה, אז מי עשה את זה? כל העצבים, להוציא, להוציא, להוציא. להגיד, להגיד, להגיד. וביני לביני צריך לעבור, כמו שהרב צבי הזכיר, מהציר של כעס לרחמים. זה אותו ציר. פשוט לעבור ולדבר עליי כל מה שאני באמת לא בסדר, באמת לא עשיתי, באמת אני לא... פשוט להבין אותי קצת, להיות יותר סלחנית. להבין, לקבל ולזכור שהכל מדויק. שום יום לא בא סתם ושום כישרון לא סתם. וכל מה שקורה הוא מדויק לנו. אז פשוט לקבל את זה. ולזרום, להגיד יאללה, כל השפע שיבוא. אמן.